טוב, אז פרשת ואת חנן, בעצם משה רבנו נותן הדרכה. אחרי שהוא מוכיח אותם, דיברנו על זה שבוע שעבר, הוא עכשיו נותן להם הדרכה מה צריך לעשות כשהם נכנסים לארץ ישראל. ויש משפט, פסוק אחד שהוא אומר, שעליו אני רוצה לדבר איתכם היום, והמשפט הוא: ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. נשאיר את זה שנייה בצד ונדבר על חוסר ודאות. אתם מכירים את זה שיש לכם חוסר ודאות בחיים? אני יכולה להגיד שבשנתיים האחרונות היה לי לפחות 70 מקרים כאלה, אבל לפעמים זה משהו קטן ולפעמים זה משהו מאוד מאוד גדול, נכון? חוסר ודאות, החוסר יציבות נותן לי להרגיש חוסר אונים לפעמים. כי כשאני לא יודעת מה הולך לקרות, למשל, שיש עכשיו טילים, שיש מלחמה, שהפוליטיקה מתערערת, שלא יודעים מי יהיה ראש ממשלה, הבן שלי צריך ללכת לאיזושהי ישיבה, לאיזו ישיבה כדאי שהוא ילך, האם כדאי שהוא ילך לצפת, האם כדאי שהוא ילך לפה. אני רוצה להיכנס להיריון, עשיתי 3 פעמים הריונות, 3 פעמים הפלות, זה חוסר ודאות. אף אחד לא בא וחותם לי ואומר לי מחר את תהיי בהיריון. החוסר ודאות הזאת יכול לשגע, פשוט לשגע. אתה מרגיש שאתה, כל הקרקע נשמטת לך מתחת לרגליים, והחוסר ודאות מביא אותי גם לחוסר יציבות. והשאלה הנשאלת היא, איך אני יכולה להגיע ליציבות כשיש לי כל כך הרבה בלגן סביבי ועוד במדינה שאני חיה? תחשבו איזה חוסר ודאות אנחנו חיים. מלחמות, טילים, פיגועים, אפילו ילדים. תסתכלו כשאתם נכנסים לאוטו עם הילדים שלכם ואתם נוסעים לטיול. מה השאלה הראשונה שהילדים שואלים? יותר מאיפה הולכים? מה הדבר הראשון שהם רוצים לדעת? מתי? מתי מגיעים? נכון? הם רוצים ודאות. למה? מה אכפת לכם מתי מגיעים? רק עכשיו נכנסתם לאוטו, תנו ליהנות מהנסיעה. לא, מתי מגיעים? למה? כי אני תמיד רוצה ודאות. Waze הבין את זה מאוד חזק. הווייז מה אמר? אנשים נכנסים לאוטו, רוצים גם לדעת לא רק מתי הם מגיעים, איך הם מגיעים, מה הם יעברו בדרך, כמה פקקים יש, כמה פקקים אין, אני אגיע בזמן, לא אגיע בזמן. הם הבינו את זה שאנשים לא רוצים להסתמך על אוויר או על מפות או על כל מיני דברים, רוצים משהו שהוא ודאי. תסתכלו על אנשים שעכשיו נוסעים בווייז בחו"ל, בסדר? לא בישראל. ופתאום הווייז הפסיק לעבוד, משהו שם משתבש. איזה לחץ זה, איזה... וואי, אני בכביש שאני לא מכירה, אני במדינה שאני לא מכירה, אני אאבד את הדרך, אני אלך בדרך, מה יהיה איתי בעצם? ו... ואז השאלה הנשאלת היא, איך אני יכולה לקחת שליטה על החיים שלי? איך אני בעצם יכולה לקחת יציבות לחיים שלי, כשכל הזמן דברים משתבשים סביבי? הרי בסדר, בניתי בית, יש לי בית יפה, יש לי בעל, יש לי ילדים, יש לי עבודה, אבל הכל פתאום יכול להשתבש, בשנייה. בשנייה הבוס שלי יכול לפטר אותי, בשנייה חס ושלום מישהו יכול לפשוט את הרגל, בשנייה פורצים למישהו לבית, בשנייה הבית שלו נשרף, בשנייה חס ושלום גירושים, דברים קורים, ולא דווקא הדברים הקשים ביותר, גם הדברים הקלים, החוסר ודאות היומיומית שאני חיה איתה היא מאוד מאוד קשה. ואז נשאלת השאלה, איך אני יכולה לחיות, איך אני יכולה להרגיש יציבות תמידית בחיים, למרות כל המשברים שכל הזמן סובבים אותי. אני יכולה לדבר על עצמי שהמשבר הזה מאוד מאוד טלטל אותי, ההפלה האחרונה שהייתה, היא טלטלה אותי ממש, תחשבו. שבוע 12, תאומים, אחרי 9 ניסיונות של טיפולי פוריות, ועוד הפלה ועוד הפלה, והפלה שלישי זה כאילו די, זה... ו... ו... והטלטלה היא שכאילו אין יציבות, אין ודאות, מתי זה יקרה הדבר הזה, מתי זה כבר יקרה? מי נותן לי את התשובה, את הגושפנקה, את החותמת, זה יקרה בוודאות, מי נותן לי? ואז השאלה, איך אפשר לקחת יציבות לחיים כשהכל מתערער כל רגע? והתורה באה ועונה לנו בדיוק בפסוק הזה שאמרתי כרגע, ואני אגיד אותו שוב כדי שנבין אותו לעומק. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ובעצם בפסוק הזה הוא נותן לנו הכוונה לדרך לפני שאנחנו נכנסים לארץ ישראל, והוא אומר, תצמדו לפסוק הזה, תיישמו את הפסוק הזה בחיים שלכם, ואתם תראו שלא משנה איזה משבר יבוא, אתם תצליחו
להישאר יציבים בספינה. לא משנה מה יקרה בים, איזה סערה תהיה, איזה גלים, איזה זה, לא משנה, מעבורות, מערבולות, אתם רוצים להישאר יציבים על הספינה? תצמדו לפסוק הזה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? אחד הדברים שאני רוצה לשאול את עצמי, כשאני חווה חוסר ודאות, חוסר יציבות, או איזשהו משבר מאוד מאוד גדול, מהי הגדרת החיים שלי? כי שם תמונה התשובה. ברגע שאני רוצה להבין, רגע, מהי הגדרת החיים שלי? מה זה באמת החיים שלי? ואז מסופר על איזשהו חסיד מאוד מאוד גדול של בעל התניא, האדמו"ר הזקן, קוראים לו רבי שמואל מונקס, בטח מכירה. ואת מכירה בטח את הסיפור שהוא, כן, אחד החסידים הכי גדולים שלו. והוא יום אחד הגיע הביתה והבית שלו נשרף, נשרף כליל, כל הבית נשרף. עכשיו יש מצווה להגיד על הבית שנשרף, ברוך דיין האמת. כן, לא אומרים ברוך דיין האמת רק על נפטר, ברוך דיין האמת מברכים גם על בשורה קשה מאוד שקרתה, בסדר? בשורה קשה מאוד, אני לא מדברת על משהו קטן, איבדתי עכשיו 100 שקל ברחוב, אבל חס ושלום נשרף הבית, מישהו נפטר, פשיטת רגל, דברים קשים מאוד מאוד, בשורות קשות, צריך לברך, ברוך דיין האמת, בן אדם צריך לברך על עצמו. והוא ככה רצה לעשות את זה מכל הלב, הלך הביא מניין, הביא 10 בחורים הביתה, והוא עומד וכולם מבינים שבגלל שנשרף לו הבית, הוא רוצה עכשיו לברך, ברוך דיין האמת. ואז הוא בא והוא אומר, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, שלא עשני גוי. כולם מסתכלים עליו ואומרים לו, לא מבינים, כאילו, מה נסגר איתו? הוא אמור לברך ברוך דיין האמת, למה הוא מברך ברוך שלא עשני גוי? ואז הם שואלים אותו, מה העניין? ואז הוא אומר, תראו, אם הייתי גוי, הבית, הכסף, הזהב, הבגדים, הנעליים, כל מה שיש פה, זה היה כל עולמי. ברגע שלקחו לי את זה, מבחינתי, אין לי כבר חיים. כל מה שיש פה, אצל גוי, זה האליל שלו. אם לוקחים לו את הכסף, אם לוקחים לו את הבית, אם לוקחים לו את הבגדים, אם לוקחים לו את הנעליים, אין לו קיום. מבחינתו נגמרו לו החיים. אבל אני יהודי, ואני יודע שהדברים האלה הם רק עוזרים לי להתקיים, אבל הם לא החיים שלי באמת. על זה גם נוסיף שכולנו יודעים שלגוי אין נשמה, וליהודי יש נשמה, יש תכלית בעולם. אני באתי לפה לתכלית כיהודייה. אני חלק אלוקא ממעל ממש, ויש לי תכלית מעבר לזה שאני קונה בית, לובשת בגדים, שמה אוכל על השולחן. כל זה יש לו תכלית, והתכלית היא לא לשם התאווה עצמה. אני לא אוכלת את האבטיח בשביל להתענג מהאבטיח. אני לא מתלבשת בצורה מסוימת לשם הלבוש. אני לא הולכת לקנות נעליים לשם הנעליים. אני לא הולכת לקנות רכב בשביל הפח או הצבע של הפח. אני לא בונה בית או קונה בית בשביל הקירות של הבית. את כל הכלים האלה, את כל העזרים האלה אני עושה בשביל לחיות. מה הכוונה? יש הבדל בין קיום לבין חיים, נכון? מה אנחנו מברכים בחגים? ברוך אתה השם אלוקינו, שהחיינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מה זה שהחיינו וקיימנו? למה אני צריכה להגיד שהחיינו וקיימנו? למה אני אומרת גם השם הוא חי וקיים? למה אני צריכה את החי והקיים הזה? בעצם מה ההבדל בין חי לחיים לקיום? קיום זה הכלים לממש את התכלית. אני צריכה כלים. בשביל לממש את המטרה שלי, בשביל לממש את התכלית שלי בעולם, אני צריכה כלים. אני חייבת בית, אני חייבת גוף, אני חייבת בעל, אני צריכה ילדים, אני צריכה את כל הדברים, אני צריכה בגדים, אני צריכה נעליים, אני צריכה רכב, אני צריכה אוכל, נכון? כי כל זה מה עוזר לי? להתקיים. אבל זה לא החיים בעצמם, זה רק אמצעי להשגת המטרה. מה המטרה?
מה המטרה הסופית שלי בסופו של דבר? היא לא הדירה והרכב והבגדים והנעליים. זה האמצעי. המטרה שלי בסופו של דבר היא לקיים את השליחות שלי בעולם. לעבוד את השם, ובאמת חסידים אומרים את זה בפשטות. אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. אני פה בשביל לשמש את קוני, אני לא פה בשבילי. אני פה בשליחות. וואנס אני מבינה את זה, אז כשמגיע אליי משבר, אני לא שואלת למה המשבר הזה קרה, או למה זה קרה לי, או למה זה מגיע לי. מה אני שואלת? מה השם רוצה ממני עכשיו? מה הסיבה שהוא נתן לי את זה? מה הוא רוצה שאני אשנה בשליחות שלי? מה הוא רוצה שאני אשפר בשליחות שלי? לאן הוא רוצה שאני אתרומם? אתה יודע, אני אתן דוגמה על כוס, בסדר? כשאני רוצה עכשיו לייצר כוס, למה אני בכלל רוצה לייצר כוס? מה קרה קודם? היה צורך, נכון? יפה. אנשים הבינו שיש מים בכל מקום, בבארות, לא יודעת איפה, בגשם, זה, והם רוצים עכשיו לשתות. מה, הם יעמדו ככה וזה? מה הם יעשו עם הבאר? יתחילו לשתות ככה? לא, אני צריכה כלי בשביל לשפוך אליו את המים. אבל הכלי, הקיום של הכלי, זה ממה הוא עשוי, כמה הוא שוקל, מה הצורה שתהיה לו, האם הוא יהיה שקוף, זהב, פלסטיק, אדום. זאת אומרת, הקיום שלו זה איך הוא נראה, איך הוא מעוצב, ממה הוא עשוי, זה הקיום של הכלי, זה האמצעי. אבל מה התכלית של הכלי, של הכוס? השתייה עצמה, המטרה היא השתייה עצמה. זאת אומרת, אותו דבר אנחנו בחיים, אנחנו צריכים להבין, הרבה פעמים השוטף שוטף אותנו, ואנחנו יוצאים לעבודה ומגדלים ילדים ועוד זה ועוד משבר ועוד טיול ועוד זה, ואנחנו כאילו שנייה שוכחים מה אנחנו בכלל עושים פה. ומה שאנחנו עושים פה זה בסך הכל אנחנו חייבים כל הזמן למצוא את המטרה הרוחנית. אנחנו צריכים למצוא למה נבראתי, למה הגעתי בכלל לעולם מלכתחילה, למה באתי לפה. אז אם אני מפספסת את המטרה ואני מסתכלת רק על הקיום, רק על הכלים שאני רוצה לעצמי, אני עכשיו מסתכלת על זה שאני רוצה ילדים ולא מעניין אותי כלום, ולמה עברתי את ההפלה הזאת, אז כל משבר כזה יטלטל אותי. כל משבר כזה אני רוצה לקפוץ מהגג. עכשיו, לא משבר כזה, אפילו משברים קטנים. כל עוד הכל בסדר והכל מתפקד והבית שלי עובד מצוין ויש לי מלא אוכל במקרר וכל הילדים מסודרים והכל בסדר וכולם בריאים, הכל בסדר, נכון? אבל once משהו אחד מתערער, כל היציבות שלי מתפרקת. למה? כי על מה נשענתי? על הקיום שלי ולא על החיים שלי. על הכלים שנתנו לי את הכלים לחיות. נשענתי על האמצעי ולא על המטרה. אבל once אני מבינה שכל הדבר הזה שיש פה, כל הכלים האלה, האוכל הזה, הכלים, הספות, הרהיטים, כל זה זה תפאורה שבאה בעצם לעזור לי להתקיים בשביל לממש את החיים שלי. החיים שלי זה השליחות הרוחנית שלי בעולם, וכל אחד צריך לשאול אותו, מה השליחות הרוחנית שלי בעולם? וכשאני נתקלת במשבר, אני רוצה לשאול קודם כל, משבר אותיות מבשר, אמרנו את זה שבוע שעבר. מה הבשורה שבעולם נותן לי פה? מה הוא רוצה בעצם להגיד לי? למה הוא נתן לי את זה? מה הסיבה שהדבר הזה קרה? כי מה הוא רוצה ממני עכשיו? מה הציפייה שלו ממני עכשיו? ואז, נכון, יגיעו משברים, יגיעו דברים פחות טובים, יותר טובים, אבל זה לא יטלטל לי את הספינה. כי אני מבינה שזה לא החיים שלי. הבית הזה, זה לא החיים שלי. זה כלי מאוד נחמד. עכשיו, נכון, אנחנו מתפללים על זה כל היום, שיהיה לנו עשירות, שיהיה לנו בגדים, שיהיה לנו נעליים, שיהיה לנו אוכל, שיהיה לנו רפואה שלמה, שיהיה לנו בריאות, נכון? אנחנו כן מתפללים על זה. למה אנחנו מתפללים על זה? אני לא מתפללת שיהיה לי בריאות גופנית כי אני רוצה להיראות $1,000,000 בעיני האחרים ולהעלות תמונות לפייסבוק עם בגד ים. אני מתפללת על הבריאות הגופנית שלי כי אם אני לא אהיה בריאה אני לא אוכל לעבוד את השם. אני לא אוכל לעשות את התכלית שלשמה הגעתי לעולם. אתם מבינים את ההבדל? אז once אני רוצה גוף חטוב עם ריבועים בבטן בשביל להעלות תמונות לפייסבוק, אז פה יש בעיה, כי מספיק שעליתי 10 קילו, ואני כבר לא יכולה להעלות את התמונות האלה, ולא יכולה להתחרות עם החברה שלי,
אז אני במשבר, אני רוצה, לא יודעת מה לעשות לעצמי, לא ייתנו לי לייקים. אבל אם המטרה שלי היא בכלל אחרת, היא רוחנית, אני רוצה לרדת במשקל ואני רוצה להיות בגוף בריא, כי אני רוצה להיכנס להיריון טבעי, כי אני רוצה לגדל ילדים לתורה ולמצוות, כי אני רוצה, אני מבינה שאם אני אהיה בריאה אז אני אוכל לעבוד את השם. מבינות את ההבדל? זאת אומרת, יש הבדל אם אני פועלת מתוך הנפש הבהמית ואני מחפשת רק תאוות, ואז מספיק שהתאווה הזאת לא תהיה, אז אני גמורה. או אם אני רוצה לפעול באמת מהנשמה, מהחלק אלוקא ממעל שלי, מהנפש האלוקית, ולהגיד, למה באתי לפה? מה המטרה? זה המטרה. העבודה שלי זה המטרה. הכסף שיש לי בבנק, האוכל, זה לא המטרה. זה אמצעי. וברגע שאני שמה לב להבדל, זה משנה את כל התמונה, ואז החיים שלי הם בריאים יותר, והיציבות לא נעלמת לעולם. שנזכה לחיות גאולה בעזרת השם, תכף ומיד ממש. כל הישועות, כל הברכות, זרע קודש חיה ובר קיימא, לליבי איילה בת נלה ולבן בניצה, תכף ומיד ממש. הריון טבעי וקל, רותם בת מרים, זרע קודש חיה ובר קיימא, תכף ומיד ממש. כל הישועות, כל הברכות. בשורות